לכבוד צרפת, אז אנחנו היום קצת נעשה חשבון. למה? יש לכבוד? צרפת, הוועידה צרפת מחר מתחיל. אנחנו נראה קצת להיסטוריה של כל עם ישראל. למה? יש לנו שני מקומות שאנחנו נתנו להם שם. זה לא השם שלהם, לא צרפת ולא ספרד, לא שפיין ולא פרנס. אנחנו נתנו שמות. לצרפת אנחנו נתנו שם צרפתי, לספרד נתנו שם ספרד. אנחנו? כן. כן? כן. אין. תסתכל באף מסמך לא תמצא. ספרד וצרפת, זה הכל שמות יהודים. למה? זה כתוב בעבדיה. זה כתוב בתורה. צרפת וספרד כתובים בתורה. בעבדיה כתוב שם, שבעת הגאולה, צרפת, אנשי ספרד וצרפת יבואו לארץ. זה הגאולה. זה השמות האלה הם שמות יהודים לחלוטין. ואם תסתכלו טוב את הגימטריה, זה לדעתי דבר מפלא. בעברית זה... אין... אתה מדבר בעברית, אבל יש איספניה ויש פרנסיה. כן, אבל אין ספרד ואין צרפת. אה, אבל... השמות האלה אינם קיימים. שמות יהודים בלבד. מה פתאום? לצרף. ספרד הגימטריה שמד, צרפת הגימטריה של הבית משיח. עכשיו אני אסביר את זה. זה המצאה שלי, אבל זה הגימטריה, עכשיו אני אסביר את זה. אני שמתי לב לגימטריות האלה, ספרד זה שמד, בדיוק שמד, 344 זה שמד בדיוק, וצרפת זה בדיוק גימטריה בית משיח, 770. הלא דבר הוא, אין מקריות. עכשיו אני אסביר לכם את כל ההיסטוריה דרך זה. למה יהודי עדת המזרח קוראים להם ספרדים? הם לא ראו את ספרד מעולם. בגלל שבספרד היה השיא של גלות בבל. גלות האסלאם היה השיא שלה בספרד. ואיפה התחיל האשכנזים? בצרפת. רבנו גרשם מאור הגולה קראו לו, מאור הגולה, בירת הגולה. זה האשכנזי הראשון, התחיל בצרפת, אחרי זה רש"י בתוספות. זה מתחיל לקבל משמעות. ספרד, שם נגמר יהדות ספרד, גברה את התפקיד שלה בספרד, עברו לצפת, נתנו לנו את השולחן ערוך ואת האריזה ואת קבלת שבת וכל מיני דברים, והוא, זהו, סוף. אין יותר התפקיד ספרדי גדול בעולם. אחר כך התחיל אשכנזים. תנועת המוסר, בית יעקב, ישיבות, הכל זה אשכנזים. פה מתחיל החלוקה, אני חושב שזה לא סתם ככה. ספרד זה שמד, שם אני, באמת הם המירו דתם 300,000 יהודים אנוסים היו, מרנוס. ולא, אצל האשכנזים זה לא קרה. האשכנזים יותר מזרו נפש. נסביר קצת את ההיסטוריה של הדברים. יש ספרד, אנחנו קראנו לזה ספרד וזה צרפת. בית משיח. תכף תראו איך שזה מתאים, לא סתם. זאת אומרת, אני רוצה להגיד לכם שבספרד באמת הספרדים גמרו את התפקיד שלהם, ההיסטורי. זאת אומרת, הם אמרו לצפת, כמו שריזן אומר שצפת בגימטריה תקה, מלשון תקה בשופר גדול לחרותינו. שם התחילה הגאולה, בצפת התחילה הגאולה. אני אוסיף לכם עוד דבר, רנסנס, אתם יודעים מתי זה היה רנסנס? עם צפת ביחד. אנג'לו, לא יודע, אני בדקתי, אנג'לו וכל אלה היו באותו שנה בערב משל בית יוסף היה הגיע לצפת. למה? מה איפה כאן קרה? אחרי גירוש ספרד? בטוח אותו דבר. רנסנס וגירוש ספרד, זה מעניין. השיא של הרנסנס. מיקלאנג'לו. איך על אנג'לו? מיקלאנג'לו, מאיטליין. ורוסו. הרוסו ספרד, צרפת. צרפת, כן. מיקלאנג'לו, איטליה. מה חשוב הרנסנס? הרנסנס חשוב, שם התחילה הגאולה של העולם. רנסנס, למה? זה שבר את הקתוליות. הנצרות סגרה את העולם. זה היה בצוהר של הנצרות. יצאו, כמו שהיה בסטיליה, בצרפת, השם של המהפכה הצרפתית היה הסמל של זה, היה בסטיליה.
והרנסנס זה לדעתי שם התחילה גאולה, לצאת מבית סוהר של הנצרות לאנושות וליהודים. קתולים. הבית סוהר, אם אתם יודעים שגם בסטיליה היה בית סוהר של הקתולים, לא רק של המלך. לכן אני רוצה שנסתכל, ואחד מהמקומות הכי מפורסמים מהמהפכות זה צרפת. תכף נראה, תכף. גם רוסיה היה בצרפת. אבל עוד לפני צרפת, אני עוד אשייך עוד קודם. תקחו דף מראה ותראו את כל ההיסטוריה. המשנה אומרת במסכת אבות, מה המשנה במסכת אבות אומרת? משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, אין מלחמות, אין חורבנות, אין כלום. יש רק תורה שעוברת לפי הסדר. ממשה רבינו, דור אחר דור. אין היסטוריה אחרת לעם ישראל רק בספר תורה. קחו את הדף הגמרא ותראו את כל ההיסטוריה שלנו. דף הגמרא מתחיל ככה. המשנה חוברה בטבריה ובבית שערים, זה בארץ ישראל. היא הולכת לגולה לבבל. שם כתוב בהכשרקים מושבני כמתי עולם זה תלמודה של בבל. בבל נתן לנו את הגמרא. ולכן אנחנו חיים על פי הגמרא, הבבלית, לא לירושלמי. צריך לזכור את הגולה הבבלית. אנחנו לא פוסקים עליך כמו ירושלמי, אלא כמו בבלי. עוד יותר מעניין שהגשם בעולם זה לא לפי ארץ ישראל, אלא לפי בבל. וחמישה לפברואר, חמישה לדצמבר מתפללים על הגשם. לא לפי ארץ ישראל, לפי בבל. גם ברוסיה מתפללים לפי בבל, אף פי שזה השיגעון שם, שזה יתפלל לפי בבל, אבל צריך לזכור את בבל. זה אני חושב שזה משמיים דבר מוזר, אבסורד כזה, רק כדי שנזכור את בבל. 15 דצמבר מבקשים גשם, בכל העולם היהודי, חוץ מארץ ישראל. אמנם, משיב הרוח מורידה גשם לפי ארץ ישראל, צריך לזכור גם את ארץ ישראל, אבל צריך גם לזכור את בבל. לכן התאריך ששואלים גשם, זה תאריך אבסורדי לחלוטין. אבל ככה זוכים את בבל. מבבל עברנו לצרפת, רש"י ותוספות, זה לצרפתים. את הספרדים איפה שמו? בסוף המסכת, את הריף, את הריף. מי הלך לספרד? מה? ומבבל הלכו לספרד? כן, דרך צפון אפריקה, צפון אפריקה ג'ילברטר, מרוקו, ממרוקו הגיעו לספרד. היהודים הגיעו לספרד ממרוקו, דרך מרוקו. תסתכלו טוב איך הולך הסדר. ארץ ישראל, בבל, אשכנז וצרפת. היום איפה כותבים את הפירושים על הגמרא? ירושלים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, התורה כבר חזרה הביתה. והיה לזה גם כן שני אנשים מעניינים. אחד היה רב שח, היה ראש ישיבה האחרון בקרלין, רוסיה. והרב כדורי, שניהם חיו יותר מ-100 שנה, הם נולדו במאה ה-19 ובאמת במאה ה-21. הם כאילו היו צריכים לעבור את, להעביר את ההיסטוריה מבבל ומאדום. אז תבינו, ספרד וצרפת זה שני שמות מעניינים מאוד מבחינה היסטורית. זה שווה שנשים לב אליהם. אני לא יודע אם שמו לב אליהם אחרים, אבל אני חושב שמה שאני אומר לכם פה, זה שווה שתשימו לב אליהם. למה לא אומרים צרפתים ואשכנזים במקום אשכנזים, אם זה בצרפת מתחיל? אשכנז זה צרפת. אז צרפתים ולא אשכנזים. לא יודע, זה לא משנה לי. כל פנים יהודי אשכנז זה צרפת. רש"י ותוספות, הרבי גרשון מרגולה, הכל זה התחיל בצרפת. לצרפת גרמניה ביחד היה. יש אפילו דעה שרוב האשכנזים זה צאצאים של רש"י. יכול לקרות דבר כזה, כולנו, אם אתה תיקח, אני כבר מחותן עם כל הגדולי ישראל, יש לי חתם סופר, יש לי כבר כל מיני השח והטז, כולם. במשך הדורות, ודאי שאם אתה רוצה להסתכל אחורנית, אז אתה לא יודע כמה משפחות, כמה קרובים יש לך. אני קורא, עכשיו אני התחתנתי עם הרב אלישיב, נכדה שלי עם הנין שלו, אז... עם מי? עם הנין של הרב אלישיב. אז ככה זה... בסוכות, אחרי סוכות. אז זה לא, זה כבר... יש לי את... בין הצאצאים שלי יש לי כבר בלי סמקורים. לא, זה נורמלי ככה. לאשכנזים אומרים שהיה צוואר בקבוק, שהיו ממש...
אולי. 100, 200 איש. זה לא משנה לנו עכשיו את ההיסטוריה. אני כן רוצה לשפוט את ההיסטוריה. אז אקדח מרד דתי הוא מאוד מעניין. ארץ ישראל, בבל, צרפת, ירושלים. גמרנו את התפקיד. רב כדורי, רב שחר היה מבני ברק, אבל הוא חלק גדול מהחיים שלו היה גם בירושלים. מה היה בתחילה גם בירושלים? בירושלים. מי? רב כדורי. רב כדורי כן, אבל שחר היה בבני ברק בסוף סוף יאללה. רב פונוביץ'. לא משנה, לא, ארץ ישראל זה דבר אחד הכל. אז בואו נסתכל איך שכל ההיסטוריה הולכת. הספרדים גמרו את התפקיד בספרד, לכן קוראים להם ספרדים. ראיה שלי פשוטה, אין דור שלישי ספרדי שמדבר רק אשכנזים מדברים יידיש. רק גם הילדים של הרוסים, האשכנזים ידברו עוד רוסית קצת. את הספרדים אין דבר כזה, אין המשך. הם סגרו, הם השאירו את הכל בגולה. אנחנו הבאנו לכאן את זה. אבל לדינו הם כן מדברים. אין אף אחד שיודע בזה. אין? אין, מישהו יודע. באמת? מת. זה הספרדים הכל נשאר מאחורי הגב שלהם. רק לחס... קהילות אשכנזיות בלבד יש בגולה, אין קהילה ספרדית. לא דינו? אין. ואנחנו הבאנו את כל הגולה איתנו, סלובות פונוביץ', מאות מקומות. תתן לשם ספרדי אחד, אין. כדאי שתשימו לב, זה לא סתם אני אומר לכם, זה צרפת וספרד, זה למעשה שני תחנות דרך של ההיסטוריה. אז רק בשירים אנדלוזים, אז לדינו יש רק בשירים אנדלוזים וכולי, אבל הם לא מדברים. כבוד הרב. לא, אין. זה רואים, זה עובדה, אבל סיבה, למה ככה? אני אמרתי, כי נגמר התפקיד שלהם. התפקיד של... למה נגמר תפקיד? בוא נסביר למה נגמר תפקיד, אני אסביר גם למה. אנחנו, אנשי ארץ ישראל, עלינו מבבל, אנחנו נלחמנו, תראו בסידור הספרדי המון דברים חסרים. אין להם על המלחמות, הם לא נלחמו, מי נלחם בחנוכה? אנשי ארץ ישראל, זה אשכנזים. לכן, אור חדש הציון תאיר, לחדש את הגאולה, אין את זה בסידור שלהם. צור ישראל קומה בעזרת ישראל, אין לספרדים, זה לא התפקיד שלהם. במגילת העצמאות תמצאו רק צור ישראל, וכמעט רק אשכנזים חתמו שם. שני ספרדים ו-30 אשכנזים ומה שזה. אבל בחנוכה יהודים ש... כמו בחנוכה הם עברו גם לספרד. ברור, לכן הגמרא שואלת איזה חנוכה הם צריכים לחגוג בבבל, הם חגגו רק את החנוכה של השמן. אם אתם זוכרים שבחנוכה כבר הסברנו שהיו שני חנוכות, היה חנוכה של ארץ ישראל וחנוכה של בבל. אנחנו פסקנו להלכה כעל חנוכה של בבל ולא חנוכה של ארץ ישראל. כי בארץ ישראל אין שמן. אין עשר שמן בכלל, יש רק חנוכת המזבח והמלחמות. כי זה היה בארץ ישראל, בארץ ישראל היה להם נר המערבי כל יום, זה לא עניין אותם הנס הזה. זאת אומרת, לא היה לזה משמעות מיוחדת. בבבל, הם לא רצו את המלחמות, זה לא עניין אותם, כי זה כבר לא היה אקטואלי. אז הם הגדילו את נס השמן, הם העלו את זה לכותרות. יש עוד הבדל גיאוגרפי אולי, כבוד הרב. שאשכנזים בתוך הנוצרים וספרדים בתוך המוסלמים. כן, זה החלוקה, זה החלוקה, זה ספרד וזה. זה בבל וזה רומי. זה בבל וזה רומי. בבל זה אסלאם, רומי זה נצרות. זה החלוקה, זה ודאי, זה החלוקה, כמה פעמים דיברנו על זה. זה התחיל אצל העגל, בחטא העגל זה התחיל. אמרתי לכם פעם, שחטא העגל זה חצי שור, חצי חמור. שור זה עשיו, חמור זה ישמעאל. הנצרות והאסלאם באו לעולם בגלל חטא העגל. אלמלא חטא העגל לא היה צריך לבוא הנצרות והאסלאם לעולם. אז לכן אנשי בבל גמרו את התפקיד ההיסטורי שלהם בצפת. אשכנזים, אני אראה לכם איך שזה מסתדר, זה ברור ככה, כי... אגב, עוד דבר, מי נלחם בארץ בשביל עניינים דתיים? רק אשכנזים. הפגנות, כל נגד תוך המייסים, נגד שחילולי שבת, נגד בית המשפט, הכל אשכנזים. זה נכון. לא, לכן יש לנו בסידור על המלחמות. לא, זה כל כך מסודר. אנחנו צריכים לעשות את סוף ההיסטוריה גם כן, לכן יש לנו בסידור דברים על סוף ההיסטוריה, ולהם אין את זה. זה לא שלהם. הם גמרו בצפת את העבודה. יש רק עוד שאלה פתוחה, זה הצאצאי של אפרים ומנשה. לא יודע אם זה בדיוק החלוקה.
החלוקה לדעתי זה ארץ ישראל בבבל. ארץ ישראל בבבל, לדעתי זה ארץ ישראל בבבל, זה החלוקה. אני אסביר לכם מה היה, זה איפה זה התחיל בעזרא. עזרא הזמין את היהודים לעלות לארץ. יש גם קצת אשכנזים שלא עלו בגרמניה, לכן אומרים שבגרמניה יש שם יצרות תקועה, יהודים הגיעו לגרמניה, זה קשה לי להבין מבחינה היסטורית, כי גרמניה באותו זמן היה עוד מדבר שממה. שהיה בוורמייזה, קהילה יהודית שעזרא קרא להם. הם אמרו לעזרא, תעזוב אותנו, אנחנו נשארים, אתה הלכת לירושלים הגדולה, אנחנו נשארים בירושלים הקטנה, טוב לנו בירושלים הקטנה, ולכן אומרים שתמיד בגרמניה יצרות ליהודים, בגלל זה, שעזרא קילל אותם, כמו שיש כל מיני מסורות, תימנים הרי יש מסורת ברורה שקילל אותם, אצל הפרסים יש מסורת שקילל אותם, אצל אפריקה יש מסורת שעזרא קילל אותם שלא באו לארץ. מה המסורת שלהם? פרוקלט. כלל אותם שלא באו לארץ. מי? עזרא הסופר. מה? בהתחלת הבית השני כבר התחיל אשכנזים ספרדים. אלה שעלו לארץ זה אשכנזים, אלה שנשארו בגולה זה ספרדים. יש קשר מיבנה ובבל? לא. יבנה ובבל זה אותו אווירה. יש קשר, אבל זה לא הנושא ההיסטורי שלנו. אווירה, נכון. אווירה, לא היסטוריה. עכשיו אני מדבר על ההיסטוריה. ההיסטוריה מתחילה בחטא העגל שיש אסלאם ונצרות. ההיסטוריה נמשכת בבית שני, אשכנזים עולים לארץ, זאת אומרת, החלק של יהודים עולה לארץ, זה נהיה, אנשי ארץ ישראל זה נהיה אשכנזים. בסופו של דבר, זה התחלת את רומי, מה זה אשכנזים? רומי כבשה את ארץ ישראל ולקחה אותנו לאירופה. זה נהיה אשכנזים. הבבלים היו במזרח התיכון, זה הספרדים. נשארו פה. לכן אני אומר שהתפקיד ההיסטורי האחרון זה לאשכנזים. ככה אני מבין את ההיסטוריה, ואני אגיד לכם למה. יש אמירה של החידה אומר שאשכנזים זה בית שמאי והספרדים זה בית הלל. יש לי קצת ראיה. יצא ספר על הרב עובדיה יוסף, ושם הספר הזה, ושם הספר בית הלל. למה? הוא אומר לבן שלו רק להקל, לחפש כל הזמן להקל. אשכנזים מחפשים כל הזמן להחמיר. זה בית שמאי ובית הלל. זאת אומרת, לא שינו את ההלכות הישנות, אלא הכוונה בעתיד לבוא, הנהגה של בית שמאי תתפוס את המקום במקום הנהגה של בית הלל. זה הפירוש הדבר למה אשכנזים הם שולטים. הנהגה אשכנזית שולטת. זה התפקיד של אירופה היה לתת לנו כלים, כי בכל זאת אירופה התקדמה יותר מאסיה. כנראה בגלל זה היינו צריכים להיות באירופה, כי אירופה התקדמה בעולם יותר מאסיה. אסיה נשארה, אסיה הייתה ציוויליזציה הראשונות היה אסיה. ציוויליזציה האחרונות היה אירופה ואירופה. אמריקה זה אירופה. זה אותו דבר, זה אותו ציוויליזציה. זה רק קצת שינוי, אבל לא משהו רב. יש קשר מאירופה ועברי? אני לא יודע. שומעים שקרוב, אבל שרשם. יש עוד שאלה. האם גולה אשכנזית השפיעה על זה שהיא אירופה התקדמה? בוודאי, אתה יודע שהם מצטערים, הם אומרים שאירופה מתה באושוויץ, הם אומרים לא רק היהודים מתו באושוויץ, אירופה מתה באושוויץ. אבל לא רק בזמן האחרון, אלא בהתחלה של התפתחות של אירופה. כי כל הערים, באמת, הם היו בהתחלה הערים של יהודים. מי בנה את פולניה? יהודים, היה יערות. פולניה הייתה ארץ יערות והיהודים בנו את הערים שלנו. טוב, אבל זה לא זה הנושא כאן, אנחנו מדברים על מלחמה רוחנית. אבל מעניין, יש קשר. אירופה מתה באושוויץ, זה חזק. לא שמעתי משהו. זה לא, זה גוי אמר את זה. כן? מי? לא זוכר מי זה גוי אמר. אבל זה אמת. רואים שכך? ככה זה, אירופה אין איזה כלום. וגם היא התחילה, זה היו רק שבטים לפני 2000 שנה, כן? בסדר, אבל ויהודים באו לשם ובנו ערים. זה בגרמניה העתיקה. עכשיו, אתה ראית שגרמניה מוכנה לשלם הרבה כסף ליהודים שיבואו חזרה? אז אנחנו נמצאים כעת בספרד באשכנזי, זה התחלה. עכשיו אני נתייחס רק לספרד, לספרד. איך הגאולה, למה זה בית משיח? אם אני אומר שיהדות אשכנז התחילה שם, אז זה התחלה. עכשיו נעבור הלאה. זה
רוצה להראות לכם שכל הצרות שסבלנו מצרפת היה להם תפקיד היסטורי. בצרפת שרפו את התורה פעם ראשונה, שרפת השס היה בצרפת, אתם יודעים, שרפו את כל הספרים של היהודים. באיזה שנה? לפני 700 שנה בערך שרפו את כל הספרי, את כל הספרים של היהודים נצמח מהתנך. מאיפה קיבלו, התחדשו מספרד? נשארו בסתר דברים, זה היה בעיה קשה מאוד. אבל בואו אני אספר לכם סיפור מעניין. לכאורה זה אסון נורא היה, כל הספרים שרפו. אתם מכירים בטח את הסיפור הזה, זה בצרפת. היה עוד מקומות, אבל צרפת היה השרפת השס המפורסמת. מה קרה בגלל זה? אתם יודעים, נהיה רמב״ם. אני לא יודעים את ההיסטוריה. למה? רבן יונה הבין שזה עונש על זה שהם שרפו את הספרים של הרמב״ם. אני לא מכיר את ההיסטוריה. בצרפת שרפו את הספרים של הרמב״ם. כן, ובגלל זה הם הבינו שהקדוש ברוך הוא, זהו, ואז הם חזרו בתשובה, ואז הרמב״ם נהיה רמב״ם. הרמב״ם זה היסוד של השולחן ערוך. כן. בלי הרמב״ם אין לנו שולחן ערוך. בלי השריפה של השס, הרמב״ם הוא לא רמב״ם. שורפים את הספרים שלו. זה לא מעניין איך שהקדוש ברוך הוא מסדר לנו מתוך הצרות את הישועה. ולמה מה ששרפו תלמוד אז קם רמב״ם, מה הקשר? הם הבינו שזה עונש משמיים. רבן יונה חזר בו. רבן יונה הלוחם הגדול, הרב שלו היה ממפלר, הרשב"א ממפלר היה הלוחם הגדול, הוא היה תלמיד של הרשב"א. הוא חזר בתשובה בגלל זה, הוא אמר, הוא כתב את הספר שערי תשובה בגלל זה. הוא רצה לעלות לארץ, ללכת על הקבר של הרמב״ם לבקש סליחה, אבל לא נתנו לקהילה שלו, נשאר בספרד, בגורונדה. אבל בלי זה, הרי הרמב״ם היה מאוד... אדם ששורפים את הספרים שלו יכול להיות הבסיס של ההלכה? תחשבו לרגע אחד. זה יכול להיות בסיס להלכה? לא יכול, כן. היה מוכרחים לעשות את הפעולה הזאת בשמיים, שיחזרו בתשובה, ועכשיו יש לנו את הרמב״ם. זה לא מפלא שהקדוש ברוך הוא מתוך הצרה עושה את הישועה? גדל, אולי משפט אחד ברוסית, אני התבלבלתי. אוקיי, было два события, там, плохо относились к Рамбаму, и сожгли его книги. И когда сожгли его книги, вскоре после этого французы увидели, евреи жгут книги свои. Ну, сожгли все книги. Талмуд, это самое. Тогда евреи опомнились, что они сделали, и поняли, что сожжение Талмуда – это результат сожжения Рамбама. И тогда они возвеличили Рамбама. И Рамбам лег в основу Аллахи и Шулхан Арух. אתם לא חושבים שאם ככה השריפה הייתה תלת גדולה לעם ישראל? במקביל לצרה הגדולה גם הייתה תלת גדולה. כן. אני חושב ששווה להסתכל על כל דבר, לראות שהקדוש ברוך הוא מרוויח בכל דבר. אני חושב שזה מדהים, כששמתי לב להיסטוריה, ההיסטוריה פשוט מדהימה איך שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם שלו. מתוך הצרה הכי גדולה הזאת יצא דבר גדול מאוד, בלי זה אין רמב״ם. אם מערערים על הסמכות של הרמב״ם ששורפים את הספרים שלו, לא את כל הספרים, שורפו את מראה נבוכים, את המדע, החלק הראשון שלו. אבל לא משנה, אבל אם שורפים למישהו את הספרים שלו, אז גם המשך לא יכול לבוא בחשבון. נו, גם רמח"ל לא אותו דבר. נכון, אבל טוב, רמח"ל לא עשה את המהפכה הגדולה כמו הרמב״ם. כן, נכון. רמח"ל עשה... תועלת גדולה לעם ישראל, אבל זה לא הרמב״ם. נכון. ומי שעשה מהפכה מדעית הכי מרכזית. אבל זה עכשיו אנחנו עוסקים בהיסטוריה של צרפת, חכה, זה לא שייך. כן, כן. אנחנו עוסקים בצרפת. הרנסנס בא אחר כך. אמרתי לכם, התחיל ככה, יהדות אשכנזית התחילה לפרוח, אבל כדאי שתשימו לב להיסטוריה. בבבל נגמר בדיוק כשרבי נגרשון מהגולה התחילה לגדול. הגאונים, ולא רק הגאונים, אפילו האוטונומיה של היהודים בבבל נגמר באותו רגע. אותו רגע היסטורי, לפני 1,000 שנה נגמר החשיבות של בבל, ואז הכל עבר לאירופה. ספרד גם כן עזר, אבל ספרד גם נמצא בגמרא, אבל איפה שמו את ספרד?
זה סוף המסכת, עריף. לא, לא על הדף. על הפרונט זה, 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 זה האשכנזים. רש"י ותוספות, שני הצדדים. התעריף ופירוש המשנה של הר"ן במקור זה אחורי הספר. לא, לא שוכחים אותם, אבל זה כבר לא, הם כבר לא, הם לא העיקר. הם מפנים, ההיסטוריה הראשונית זה של בבל, ההיסטוריה השנייה זה של רומי. וככה יצא, הגמרא, המשנה, לא, ארץ ישראל זה התחלה, בבל זה השנייה, צרפת זה השלישית, ועכשיו ירושלים זה, ברוך השם, זה ירושלים. אבל אנחנו עדיין נמצאים בצרפת, אז לא גמרנו את הסיפור של צרפת. הרנסנס, חלק גדול, זה, זה איטליה וצרפת, רנסנס. איטליה זה רומי. איטליה זה רומי, וצרפת זה צרפת. רומי נתנה לנו מעט, נתנה לנו גדולי ישראל, רב מנחם עזרא מפאנו, רמח"ל, יש גם גדולי ישראל מאיטליה, אבל איטליה לא השאירה רושם אחר כך כמו האשכנזים, שעברו לרוסיה, לפולניה, לגרמניה. גם צרפת נשארה אחר כך מבחוץ. אבל קוראים לנו, ככה אני חושב שקוראים לנו צרפתים בגלל שההתחלה היה שם. הראשונים אומרים רבותינו הצרפתים, רש"י ותוספות נקראים רבותינו הצרפתים. זה אי אפשר למחוק. לא קוראים לנו רבותינו אשכנזים, רבותינו הצרפתים. לכן אני חושב שהתחנה עברה מספרד לצרפת, זה התחנה. לכן בתנ"ך מוזכרים שני השמות האלה וזה מעניין. שהגימטריה נפלא, זה שמד, ספרד איבד את המשמעות שלו בגלל היה שם שמד, וצרפת התחילה לפרוח, וזה נהיה בית משיח, ששם מתחילה ההיסטוריה הסופית של, של עם ישראל, בצרפת. דיברנו על הרנסנס, דיברנו על שפת הש"ס, עכשיו בוא נעבור לתקופה חדשה. אתם יודעים שהיה ויכוח גדול מנצח, נפוליאון או רוסיה? כן, כן. זה תקעו בשופר והפיל את נפוליאון, הפלה, נפוליאון או פלה. אתם מכירים את הסיפור? לא רוצה לספר לכם. איפה תקעו? בלטניה תקע לפני התפילה. הם אמרו שמי שיתקע ראשון בשמיים יראו. אז הוא תקע ראשון לפני התפילה. המנחם בן רובינוב התחיל להתפלל מוקדם, רצה להגיע לשקיעת השופר הראשון, ובלטניה עשה כמו מנהג התימנים. יש מנהג בתימן היה שתוקעים גם לפני התפילה. אז הם צעקו, פאלה, נפוליאון, שימו לב למילים. בעברית ורוסית אותו דבר, פול, נפוליון. הם צעקו, אופלה, נפוליון אופלה, ככה הם צעקו החסידים את המדרש, תקעו בשופר, אבל שניהם צדקו, הסתכלו טוב. בלי נפוליון אין גאולה, בלי רוסיה גאולה. ב-47, באום, רוסיה דחפה את הכל. ובלי האמנסיפציה, בוא תסתכלו איך שהקדוש ברוך הוא מסדר את הדברים. האמנסיפציה באה אחרי הרנסנס. נפוליאון הלך לכבוש את כל אירופה בשביל הרעיון של המהפכה הצרפתית. אתם יודעים את ההיסטוריה. כי בהתחלה צרפת הייתה לבדה. רק מה קרה? אני לא יודע אם אתם מכירים את ההיסטוריה. נלחמו נגד צרפת בגלל שהמלכים נבלו. אז התחילו, אז הם התקיפו את צרפת, ונפוליאון ניצח אותם במלחמה, וזכות זה הוא נהיה אחר כך הדיקטטור של צרפת, והמשיך לכבוש את כל אירופה, ואיפה הוא נפל? ברוסיה. זה היה ויכוח, מי צריך לנצח? מי יביא את המשיח, רוסיה או צרפת? שניהם עשו. באום בעיקר היה רוסיה, ובאנסיפציה, מי עשה את האנסיפציה, את הזכות של היהודים להיות עם ככל העמים? נפוליאון. אותו נפוליאון שהיה שונא ישראל, הוא רצה שכל יהודי יתחתן עם גויה וכל יהודי עם גוי, כדי למולד אותנו. כמו דה גולצק, אני לא יודע אם אתם מכירים יש את דה גולצק, אני שונא את היהודים, הם מחזיקים את עצמם, כצרפתים הם עם גאה. הוא לא יכול היה לסבול שאנחנו מתגאים באתם בחרתנו. חכו, אנחנו נגיע, נקווה שנגיע אל דגול, אם לא, אז פעם אחרת נגיע גם על התקופה האחרונה. אני חושב שכן, נספיק עוד להנגיע את התקופה, לגמור את ההיסטוריה של צרפת. לכן אני מחכה מאוד לראות מה יהיה במחר, בצרפת. כי רבמה כבר יראה מה שצריך להיות. זה הרעיון של רבי יעקב אשר, הוא אומר,
שבהתחלה הגויים יעזרו לנו, ובסוף הם התחרטו. ככה כל ההיסטוריה. פרעה נתן לו. רבי יעקב מוריש חרלף. במעייני ישוע, יש עושה במעייני ישוע, אומר בהתחלה כל הגויים יעזרו לנו לבוא לארץ, אחר כך הם מתחרטים. מתי הוא אמר את זה? לפני 70 שנה, 80 שנה, אני לא יודע מתי. לפני הקמה של מדינת ישראל? מסתום, הספר שהוא מת כמעט בהתחלת המדינה. אני משער שהוא כתב את זה לפני כן. אם לפני זה, כמו יותר כמו נבואה, אחרי זה התברר בדיעבד. לא, הוא אומר ככה, ככה, לא, ההיסטוריה מצדיקה אותו. פרעה היה חזר, כורש חזר, בלפור, ספר הלבן, הגניה התחרטה בה. האום שמח, המחירות כפיים, זה מזכיר גם יש דבר יפה, כדאי שתשימו לב. ב-47, בתשח"ח, כשהחליט בהם, היה מחיאות כפיים, כשצרפת הצביעה בעד מדינת ישראל, היה מחיאות כפיים. ב-48 הם כבר התחרטו. לפני הקמת מדינה כבר היה שם איזושהי הצבעה אחרנית והיא עברה בגבול. הצביעה בעד. גם זה היה, ליאון בלום היה ראש ממשלה יהודי בצרפת, אני לא אהבתי את זה, בכלל לא שיש שם. אבל הוא ביקש מהם להצביע בעד. ולכן כשהם הצביעו בעד הם היו נגד כל הזמן. מזה ועד אז היה מחיאות כפיים, בדיוק מחיאות כפיים הפוכות עכשיו היה באום של הפלסטינאים. זה הכל חזר, זה היסטוריה חוזרת בה. אז הוא אומר, ואובמה היה בדיוק במידת מה שאמריקה חזרה בה. עכשיו צרפת צריכה להיות המשלימה של העניין הזה, שכל העולם יהיה נגדנו. אולי, אני לא יודע מה היה, זה כבר לא רחוק. מחר זה מתחיל. הכנס בצרפת. בקלות הם יכולים להכריס על מדינה הפלסטינית. לא משנה, זה הכל לא משנה. זה יהיה מאוד מעניין, לכן אני מדבר על להכין אתכם למחר, אני לא יודע מה יהיה מבחינה היסטורית מחר, אבל כדאי שנסתכל את כל ההיסטוריה. אז הכל פונים, נפוליון, חלק מהגאולה זה דרך נפוליון. החתם סופר בכה, כשהוא ראה את הסיפסיה, נתן איזה משל חריף מאוד, הוא אמר ככה, בן של מלך הלך לגול, אבא זרק אותו מהבית. אבא ריחם עליו ושלח אנשים לתת לו איזה בניין, לבנות לו מלון בגולה. אז הילד התחיל לבכות. אמר, חשבתי עוד איך שהוא אבא יחזיר אותי, אם בונה לי בגולה בית יפה, אז זה סימן שהוא לא רוצה לראות אותי יותר בבית. אביר של ההפך, אביר של יחידי כנראה מכל גדולי ישראל היה בעד. עכשיו אנחנו מבינים יותר טוב שהאנסיפציה הייתה נחוצה. בלי האנסיפציה לא אין ארץ ישראל. כן. איך נהיה ציונות? אתם זוכרים את הציונות? איך באה ציונות לעולם? יודעים איפה באה ציונות? אמנציפציה ופוגרומים. לא. שתי דברים ביחד. לא, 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 בפריז. דרייפוס. דרייפוס, כן. הרצל היה בדיוק משמיים סבבה, שלחו את הרצל להיות עיתונאי בפריז. אתם יודעים את הסיפור. כן, בודה, בודה. הרצל היה עיתונאי בפריז, ונהיה פתאום משפט דרייפוס, והאנטישמיות יצאה לפועל, אז הוא אמר, צרפת שנתנה את ה... דווקא בגלל זה הוא תפס את זה. צרפת שנתנה לנו את האנסיפציה, יש אנטישמית כל כך גדולה, צריך לעזוב את אירופה. כן. נו, זה לא מעניין שהקדוש ברוך הוא מגלגל את הדברים? ועוד פעם פריז. פריז! אם אתה רוצה להציע משהו, אתה צריך לעשות נוט כאלה, לשחרר וללחוץ. עוד פעם זה פריז, אני רוצה לראות לכם שהקדוש ברוך הוא משתמש בצרפת הרבה. חכו, עוד לא גמרנו עם צרפת. זה משפט דרייפוס, עוד פעם, כל הזמן, שריפת השס, דרייפוס, נפוליון, כל הרשעים האלה, רק הקדוש ברוך הוא משתמש בכל אחד ואחד. כל צרה. זה הכנה לקראת מדינת ישראל. מדינת ישראל באה ליאון בלום, ביקש מצרפתים, אבל האמת אני לא יודע למה כל כך התפעלו, כי אם הצרפת יכולה לעשות וטו אולי, אז היה בעיה. אולי בגלל זה היה חשוב. כי לצרפת היה זכות וטו. אם צרפת הייתה מטילה וטו, אז הכל היה נפל. עכשיו אני מבין למה מוחא כפיים, ככה אני חושב שזו הסיבה שמוחאו כפיים. הייתה נגד. הכל פנים, נמשיך הלאה. יש אלג'יריה בעולם. כן. אתם יודעים את הסיפור של אלג'יריה? אלג'יר?
צרפת שקועה בבוץ אלג'ירי כל הדבר. אבל עוד לפני זה יש משהו מעניין. למי שיש רכב, מכיר רחוב בשם פאר קינג, קניג. פאר קניג, אתם מכירים את הרחוב הזה? שר בממשלת צרפת. שר בממשלת צרפת, פאר קניג. זאת אומרת, אתה, יש לך רכב, אתה בטח מכיר אותו. זה שם בתלפיות, איפה שמתקנים מוסכים. יש שם. פאר קניג. יש סיפור שלם, כדי שגם זה חלק מהתפקיד של צרפת. הבריגדה היהודית הוקמה על אפה וחמתה של האנגלים. האנגלים לא רצו שחיילים יהודים יהיו. חיילים יהודים. הם כנראה הבינו שאם יהיה חיילים יהודים זה לא טוב. הקימו בריגדה, לא נתנו להם נשק רציני. שלחו אותם אתם מכירים את המלחמה בצפון אפריקה, בסוף, אלא מעין טוברוק, זה היה ביר חכים, שם, על יד המלחמה של אלא מעין. היה צבא יהודי, שלחם נגד מי? צבא איטלקי, לא גרמני. ובזכות זה, לאן שלחו אותם אחר כך, הם הצליחו שם, ופאר קניג היה המפקד של הצרפתים. הוא מאוד כיבד אותם. בגלל שראה את היכולת שלהם. הם עצרו את הצבא האיטלקי, מה שלא ציפו, עם נשק קל נגד נשק כבד. הם עצרו אותם זמן הרבה יותר מה שחשבו, עד שעזרו להם להביא תגבורות אחר כך. לאן שלחו אותם אחר כך? הוא נתן להם כבוד גדול, לבריגדה. ולאן שלחו אותם אחר כך? לאיפה שלחו אותם ללחם? שימו לב. לאירופה, לאן שלחו אותם? איטליה. רומא. כמו שם, זה לא סתם רומא כאן, גם צרפת וצרפת ואיטליה ברנסנס היו שותפים מלאים. רומי, הסמל של מדינת ישראל, אתם זוכרים מה שהראיתי לכם לא פעם. אמרתי, זה שווה שתשימו לב. המנורה שהתקשת טיטוס, לקחנו הביתה כאילו. הרזרנו מרומי את המקוות שלנו. בנורא. וזה היה שותף פאר קינג. ואחר כך, אחרי המלחמה, נהיה שר חשוב בצרפת. הוא עזר לנו אחר כך לקבל את התמיכה של צרפת. התערבב אינטרסים צרפתים בלבד, אבל הקדוש ברוך הוא מעשה עשה מלחמה באלג'יר. צרפת היה לה פעם את צפון אפריקה. לאט לאט הפסידה את כל צפון אפריקה, והמקום האחרון שלה זה היה אלג'יר. באלג'יר היא רצתה להישאר. עד שדגול החליט שאין טעם לשעבס באלג'יר ויעזר, אבל בתקופה היא נאצר עזר לאלג'ירים. אז צרפת ואנגליה עשו את המלחמה בשבילנו, יחד איתנו. אתם מכירים את מלחמת סיני? כן. מלחמת סיני הייתה גם כן חשובה. אני רק אחרי השנים האחרונות התחלתי להבין מה שהגמרא אומרת, מלחמות התחלת דגאולה. לספרדים אין מלחמות, אין, הם לא מסכים בסדרות המלחמות, כי הם היו בבבל, זה לא דיבר אליהם. אז אתם יודעים גם כן, אתם מכירים את מלחמת ששת הימים, שזה עזר לכם מאוד. אבל אני רואה בהיסטוריה, הם טוענים שגם מלחמת סיני וגם מלחמת העצמאות, כי הם כל הזמן חשבו שזה קוריוז, שמדינת ישראל זה שטויות, זה לא דבר ממשי וזה כלום. כשעמדנו במלחמות וניצחנו את האויב, באותו רגע הפכנו להיות מדינה. לפני המלחמות, העולם לא התייחס אלינו בכלל. אז מי נתן לנו את המלחמה השנייה? המלחמה הראשונה נתנה לנו את הנשק רוסיה. צ'כוסלובקיה, אתם יודעים שבלי הנשק הרוסי לא היינו, זאת אומרת, בדרך הטבע אני מדבר. היה קשה מאוד לנצח. זה רוסיה הייתה. המלחמה השנייה, היה צרפת ואנגליה, הם התקיפו את הצבא המצרי, ואנחנו היינו צריכים רק לכבוש בקרקע. זה נתן לנו חיזוק גדול בעולם. עוד פעם צרפת. נמשיך עלה את הנושא הזה של הנשק שלנו בששת הימים, איזה נשק היה? צרפת. מה קורה אז? ערב המלחמה הצרפת הולכת עם הערבים. זה גול נושא האמברגו על ישראל. הנשק הוא נשק צרפתי בכל זאת. כאילו זה בא להבליט את העניין. הנשק הוא צרפתי וצרפת נגדנו.
אני זוכר את הנאום של דגול, דגול אמר, אני שונא את היהודים שמאמינים שהם מתו בחרתנו. תגיד לו ברוסית לירמה איזה ספרתנו. דגול сказал, я ненавижу евреев, потому что они говорят, Бог нас избрал. Да, он хотел, чтобы и его. Ну да. זה צרפת, ודווקא האמברגו היה דבר גדול בשבילנו. מי? האמברגו היה דבר גדולה. אה, כן. ישראל הגיעה למסקנה שהיא חייבת לפתח נשק שלה. והיום יש לנו את ההמצאות בנשק לא פחות משל האימפריות הכי גדולות. אבל לוי זה היה נפילה גדולה. אני לא בטוח. בגלל זה התפתחו דרונים. המטוס האחרון של אמריקה זה ישראלי חצי, לא יודע חצי, אבל יש שם חלק גדול של ישראל. בישראל עושים את הכנפיים, בישראל עושים הרבה חלקים של המטוס. זה 35 זה? זה מטוס אמריקאי-ישראלי כבר. חלק מרכזי זה דרונים, זה תעשייה אווירית חיפשה מה לעשות. זה ימציאו מטוסים ללא טייס. אז יוצא לנו דבר מעניין ביותר. עכשיו אולי לצרפת יש תפקיד להרגיז את ישראל בקשר למה שיהיה מחר. להרגיז? כן. כי דונלד, זה כבר התפקיד של דונלד. זה היית, אם אתם זוכרים מה שהסברתי לכם. אני בלי נדר חושב לחזור על זה ביום שישי הבא, כי שטראמפ נכנס לבית הלבן זה ביום שישי הבא. אז אני רוצה לחזור בלי נדר, אין לי הרבה לחדש לכם על טראמפ, רק את הסיכום של טראמפ נעשה, אם השם יעזור לנו בשבוע הבא, נעשה סיכום של טראמפ, מה טראמפ כאן. על העית, אני לא יודע מה הסמל של צרפת, אתם אולי יודעים, לזה אני לא יודע. יש לי עוד בעיה, פינה אחת בפאזל שאני עדיין לא יודע איך להשאים אותה. ראש של אישה עם הקסדה. זה סמל של מהפכה, ז'אן דארק אני לא יודע מתי הייתה, איזה תקופה הייתה ז'אן דארק? יהודיה? לא, מה פתאום? ז'אן דארק. 115 משהו. מה, איזה מלחמה זה היה? לא. איזה מלחמה? אחרי נפוליאון. אחרי נפוליאון. ז'אן דארק, לא. לפני נפוליאון. זה מלחמה עם אנגליה. זה הרי לפני נפוליאון. זה היה מלחמה נגד אנגליה. אני לא יודע מה זה תרם, אני לא יודע. זה השארתי בחוץ, כי אני לא יודע מה להגיד. יש לי פה בעיה אמיתית עם האליאנס. אליאנס זה צרפת. הרחוב שלי, אתם יודעים איך קוראים לרחוב שלי? מקווה ישראל. מה זה? אתם יודעים מה זה? לא יודעים. הצרפתים בנו את הבית ספר הראשון של חקלאות בארץ, קראו לזה מקווה ישראל. קרל נטר, פה הרחוב קרל נטר זה הוא היה, הרחוב זה קרל נטר וכאן זה מקווה ישראל. הם עשו את זה בחקלאות של ישראל המיוחדת במינה, זה גם חלק מצרפת. הבית ספר הראשון זה מקווה ישראל, זה צרפת, נתנה לנו את זה. רוטשילד נתן לכסף. לא, נטר, קרל נטר. השם של הרחוב זה השמו. אז מי הוא היה? צרפתי, יהודי צרפתי עם כסף, הוא בנה את מקווה ישראל. הוא בנה את מקווה ישראל. זה אני יודע, זה נתן לנו גם כחלק מהגאולה, כי כתוב שכשארץ ישראל תיתן פריה בעין יפה, זה סימן לגאולה. והם בית ספר חקלאי הראשון שהיה, זה הרבה זמן, עוד לפני תל אביב. מקווה ישראל זה היה עליית תל אביב, דבר בפני עצמו. זה גם חשוב, זה צרפת, אבל זה צרפת עשה אליאנס, אתם יודעים מה זה אליאנס? לא. זה מערכת בתי ספר. מערכת של חינוך בכל הארצות היהודיות, שעשה חורבן גדול. הם פתחו להם את העיניים, נגד השיטה הישנה, אבל אני לא יודע איך להגיד את זה. אפשר להגיד מילה אחת, אם זה מותר להגיד כך, אני לא יודע, אבל גם מדינת ישראל שברה את העולם הישן של היהדות. היה צריך לבנות עולם חדש, כמו החורבן. החורבן של בית המקדש היה בנייה חדשה. איך זה היה בנייה חדשה? העולם הישן נהרס. לפעמים צריך לשבור את העולם הישן כדי לבנות עולם חדש. אולי אליאנס היה לתפקיד כזה. זה אני לא רוצה להגיד כיוון שהם קלקלו הרבה מאוד. ומי יסד את אליאנס? קרמיה. מי? קרמיה. יהודי בשם קרמיה. מצרפת. הצרפתים בנו מערכת חינוך ענקית. בכל העולם היהודי, הספרדי, הספרדי אותו. הצרפת הרסה את ספרד. אצל אשכנזי לא נתנו לה לדרוך.
זה מעניין, אם אנחנו מדברים על צרפת וספרד, אז פתאום פה יקרה משהו מוזר מאוד. צרפת הולכת להרוס את ספרד. הם קלקלו את היהודי עדת המזרח. אולי מצד שני זה פתח להם את העיניים, כיוון שהיה צריך לשנות אותם, כי הם היו שקועים בתרבות האסלאמית, התרבות האסלאמית הייתה מאוד מפגרת. בזמן נכון. היה לערבים תור זהב גם כן, אבל זה מזמן נרדם. החוכמה הערבית נרדמה מזמן. אז אולי בשביל זה היה צריך לשבור את זה, זה אני כבר לא יודע. אז מה בפרטים, מה התפקיד של אליאנס? אליאנס היה הולך לכל בית ספר ספרדים, עדות המזרח, בכל ארצות, פרס, סוריה, לבנון, צפון אפריקה, כל המקומות של ספרדים. צרפתי. חינוך צרפתי, נתנו חינוך צרפתי ליהודי המזרח. חינוך צרפתי חילוני. לא חילוני, לא חילוני. אליאנס זה חילוני. לאו דווקא חילוני, הם לא היו נגד הדת. לא היה. הם לא היו נגד הדת, אבל אוטומטי זה גרם. איך זה? זה אוטומטי גרם. ומי עשה חרם נגד אליאנס? אשכנזים בארץ, מריל דיסקין וכל אלה. הספרדים בארץ הלכו עם אליאנס. הספרדים בארץ הלכו עם אליאנס. למה הם סובלים היום שלא מקבלים אותם בישיבות בבית יעקב? זה דעון. מה המילה אליאנס בעצמה? אני לא יודע. אליאנס זה... שם ראשי תיבות. ידידות, ייחוד. אליאנס זה ייחוד בעצם. אני לא יודע, זה צרפתית, מילה בצרפתית. אני לא יודע. כן, כן. ניך דאז'ה... это значит вместе. Лозунг такой, что все чего-то говорим. כל משהו חברים. גם בארץ, באליאנס היו רק ספרדים. ולמה... זה אני לא יודע להסביר. זה בדיוק צרפת באה, הרסה את ספרד, או שפתחה את ספרד. דווקא צרפת, דווקא פה זה צרפת נטו צרפת, צרפת המקולקלת, לא צרפת אשכנזיה. אז למה זה, אם הם לא היו נגד היהדות ולא היו חילונים, למה זה, הם הגרימו ל... כי לא נתנו כלים, לא נתנו כלים איך להתמודד עם המודרנה. אליאנס? לא נתנו כלים. הם נתנו להם מודרנה ובלי להסביר איך להתמודד. לא היה להם רב הירש ולא היה להם רבנים שידעו להתמודד עם המודרנה. הם לא, לא היה רשמית שם נגד היהדות. הם חשבו שהם עושים טובה גדולה לעולם. נתנו השכלה. השכלה. מה המשמעות שעכשיו איספניה חזרה את היהודים ספרדים? טוב, יש זה, משמעות בזה? בהחלט, כי העולם מתחיל היום להבין. רוסיה מזמינה עכשיו. העולם מתחיל להבין היום מה החשיבות של היהודים. ולזה עוזרת מדינת ישראל עם ההצלחות שלה. אסור לנו להתעלם מזה שישראל עם ההצלחות הטכנולוגית והכלכליות שלה היא מצליחה להחזיר את הכבוד היהודי בעולם. סיפר לי נחום פורר, אתם מכירים אותו? כן, כן. הוא נסע עם אשתו בצ'כוסלובקיה. כן. אישה היה לה פרחים ביד, היא ראתה אותם, נתנה את הפרחים לאשתה וירדה מהרכבת. מה? היה סוזר פרחים היום, ראתה אותו עם אשתו, כשהיא ירדה מהרכבת, לקחה את הפרחים ונתנה את זה לאשתו, בידיים. או שהלך באנגליה, מי שצייק לה, אני אנחנו אוהבים אותך, אתה מישראל ואנחנו מאוד אוהבים אתכם. עם פרחים לא הבנתי שום דבר. אישה שהיה לה פרחים ביד, ראתה אותו עם אשתו, אז היא לקחה את הפרחים, לפני שהיא ירדה מהרכבת, היא באה ונתנה לה את הפרחים, תקחי את זה את. זה משהו, מה זאת אומרת? כבוד! כבוד, כבוד, כבוד. שהם נסו ארצה? לא, סתם היו ב... הוא וידאו לעברית. יש גם ניצד אחד. הלו? כן, אני אגמר רק עוד דקה, אני כאן בסוף השיעור, בסוף השיעור ממש, חכה דקה. אז זה אליאנס מוזר אצלי. צרפת קלקלה את ספרד. אולי זה היה צריך לתיקון. זה הנקודה שאני צריך, לא השלמתי איתה. וכל הפאזל, אני חושב שעשיתי לכם פאזל מעניין. גם קלקלה, אבל מצד שני. זה פתח את הרעיון. אשכנז גם תיקן אותה, אז קיבלו בישיבות ספרדים. כן, עכשיו זה חוזר. תודה רבה כבוד הרב. אז שבוע הבא בלי נדר אנחנו נעשה רק סיכום של טראמפ, עם ירצה השם. מה הספר הזה, רב מוכר? כן, מוכר, 15 שקל. אוקיי.
שבת שלום לכולם. מה רצית?